היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון נוסף. היום אני שמח להכין ביחד איתכם לחם מחמצת. מה זה לחם מחמצת? לחם מחמצת זה בעצם לחם שמופק משמרי בר, זאת אומרת זה תערובת של קמח ומים. אנחנו משאים אותה למספר ימים, מאכילים אותה תוך כדי, כמו שזה נשמע מצחיק הנושא של האכלה, והשמרים נוצרים מאליהם בתהליך של כתוצאה מהאוויר שחודר למסה, ובתוך האוויר יש חיידקים, והם ביחד עם התערובת של הקמח והמים יוצרים שמרי בר שגורמים להצסה, לריח, ואחרי זה אנחנו יכולים להשתמש בזה לצורך יצירת הלחם שלנו, ההתפחה שלו ומתן טעם חמצמץ ללחם. בואו נראה מה עשיתי. אוקיי, אז בואו תראו מה שיש לי כאן. זה מחמצת שהכנתי בשבוע שעבר, אז אתם לא יכולים להריח את הריח שלה, אבל אם תסתכלו מקרוב תוכלו לראות את הביעבוע שיש כאן מדי פעם, שהגזים שיוצאים מהמחמצת. עכשיו, איך יצרתי את זה? נורא פשוט. לוקח קופסה של פלסטיק, יוצק לתוכה כוס אחת של קמח ושלושת רבעי כוס מים. יש כאלה שאומרים שצריך מים מינרליים או מים מהתמי 4, אני לא יודע, אני שמתי מים רגילים, נראה לי שזה יצא בסדר גמור. הרבבתי את הקמח והמים האלה עם האצבע או עם כף עץ עד שמקבלים תערובת אחידה. משאירים את זה משהו כמו 4-5 שעות, לא משאירים כבר, חסים. עכשיו, איך מחסים? מחסים רק בשלוש דפנות, את הדופן הרביעית משאירים פתוח על מנת שהאוויר יוכל להיכנס פנימה, ייכנסו חיידקים ויתחיל התהליך של יצירת השמרים והתסיסה. אוקיי? אז אני משאיר 4-5 שעות בחוץ. בחורף אפשר להשאיר גם יותר שעות בחוץ. מה שיקרה בקיץ, בגלל שחם בחוץ, אז יכול להיות פה תהליך של הרס, תהליך של החמצה, תרתי משמע, שנחמיץ את המתכון ונצטרך לזרוק את זה. אז מה שאני עשיתי, 4-5 שעות בתקופה הזאת, 4-5 שעות בחוץ, אחרי זה סוגר, מכניס למקרר למשך הלילה. למחרת בבוקר, נגיד התחלתי ביום ראשון, אוקיי? מחרת בבוקר לוקח שוב כוס אחת של קמח, שלושת רבעי כוס של מים, מערבב היטב, משאיר בחוץ, עוד פעם ל-4-5 שעות. כל פעם מתי מכניסים בעצם למקרר? כשאתם רואים את זה, את התהליך כמו שהוא עכשיו, את הביעבוע, את הבועות האלה, את הפק פק פק, הבועות האלה שיוצאות החוצה, אז זה אומר שאפשר להכניס למקרר. עכשיו, בדרך כלל בימים הראשונים אתם לא תראו את הביעבוע הזה, אתם רק תצטרכו להכיל יום אחרי יום את המחמצת, ואחרי 3-4 ימים בעצם תראו את התהליך הזה של הביעבוע. המחמצת הזאת כבר בת שבוע, אז רואים כאן את הביעבוע הזה. אז כאמור, יום אחרי יום, שוב אני חוזר על התהליך, כוס אחת קמח, שלושת רבעי כוס מים, מערבבים היטב, 5 שעות בחוץ, אחר כך במקרר. ככה במשך כשבוע ימים, אוקיי? אחרי שבוע ימים אתם מקבלים את המחמצת הזאת. עכשיו, מהמחמצת הזאת אנחנו עושים לחם. מה זאת אומרת? לקחתי לי כאן חלק מהמחמצת, משהו כמו 150 גרם. היחס שאני עובד איתו, עכשיו עוד שנייה, זה המחמצת שאני אעבוד איתה, אוקיי? זאת. עכשיו, את המחמצת הזאת אני צריך להמשיך להכיל, אז אני לוקח, הנה, בדיוק כמו התהליך שאמרתי לכם, אני לוקח כוס אחת של קמח, שלושת רבעי כוס של מים, רצוי שזה יהיה מים קרים, וזה מה שעשיתי עכשיו מדי יום ביומו, ופשוט מערבב
ושוב משאיר את זה ככה במשך כ-5 שעות, עד שאני רואה שמתחיל התהליך הביאבוע מחדש, ואז אני מכניס למקרר. עכשיו, כשהמחמצת אחרי שבוע, כשהמחמצת כבר יש לה ותק, כבר לא בת יומה, אז לא צריך להכיל כל יום. אפשר להכיל פעם בשבוע, פעם ב5 ימים. זהו, אתם רואים? אני מרבב את כל הקמח והמים ביחד, מה שהוספתי. אתם רואים שהביאבוע, מה שהיה לנו קודם, הוא נעלם. למה? עכשיו אנחנו הוספנו חומר מזון חדש, והמחמצת תתחיל לפרק אותו. תמשיך בעצם בתהליך של ההצסה, של התהליך שהחיידקים יפעלו על התוספת של החומר שהוספתי. אוקיי? אז אני מכסה את זה, לא לגמרי, משאיר פתח, כן? ומניח את זה בצד למשך כ-5 שעות. אחר כ-5 שעות אני אכניס למקרר למשך, במקרה שלי, משך כשבוע. במקרה שלכם, אתם מאכילים שבוע ימים, כמו שאמר, בדיוק כמו שאמרתי לכם. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לעשות לחם. מקערת המיקסר חיברתי את ומלישה. אני מכניס פנימה 4 כוסות קמח, שזה 500 גרם. כדאי לנפות את הקמח לפני, על מנת שיהיה אוורירי. ואני מוסיף פנימה גם 150 גרם מחמצת מוכנה, מה שדיברנו עליה קודם. פשוט יוצא שופך, אתם רואים כמה שהיא נוזלית כזאת, ככה היא צריכה בדיוק להיות. היחס הוא בערך 25, בין 20-30% קמח לעומת מחמצת, מכל מיני מקומות באינטרנט. כל אחד עושה את זה טיפה אחרת, עם ניואנסים כאלה ואחרים, אבל הגעתי למסקנה שזה משהו כמו 25-30% יחס בין קמח למחמצת. זאת אומרת, אם סך הכל יש לנו פה 650 גרם, אז תעשו חשבון כמה 150 גרם מה-650, זה בדיוק, זה 20%, אוקיי? עכשיו אני מוריד את הוולישה ואני מתחיל ללוש, בתנאי שזה יהיה בחשמל כמובן. אני מתחיל ללוש במהירות איטית, ולאט לאט אני מוסיף גם מים. זה כל מה שצריך כאן, קמח, מחמצת, מים, ואחרי זה גם נוסיף מלח. עכשיו, ככל שהמסה כאן תהיה יותר נוזלית, אחרי זה בלחם אנחנו נקבל, זה נקרא הידרציה. הידרציה זה תוספת של מים, או כמות של מים, או אכלה במים. כמה הלחם הזה יהיה עם כמות גדולה יותר של מים בתוכו, יש סיכוי טוב להתפתחות של חורים. מי שמכיר את ותוהה כיצד יוצרים את החורים הגדולים בלחם, אז זה כתוצאה מההידרציה. זאת אומרת, ככל שאחוז המים יותר גבוה, יש לנו סיכוי טוב יותר לקבל חורים. למה זה? שוב, תהליך כימי. המים מתפרקים לאחר מקרן, יוצרים גזים, הגזים האלה יוצרים את החללים בתוך הקצה. אוקיי? מה שאנחנו רוצים להגיע זה למצב שבו עיסת בצק נאספת סביב הוולישה. עכשיו אנחנו במצב הזה, אנחנו לשים משהו כמו 8 דקות, אוקיי? מהירות בינונית.
אתם יכולים לראות כאן שהבצק נאסף סביב הוורבישה בדיוק כמו שאני רוצה, ככה זה צריך להיות, אוקיי? תוסיפו יותר מדי מים, זה לא יקרה. ושוב, זה עניין של ניסיון, אבל תדעו שמים תמיד אפשר להוסיף, אז אל תוסיפו יותר מדי. כאמור, ככה אנחנו נשים במשך 8 דקות. מה שעושה הלישה, היא מפתחת את הגלוטן שבקמח, עושה את הבצק גמיש ואלסטי, וכמובן מחדירה גם אוויר בפנים. גם האוויר נחוץ לשם יצירת החורים בבצק. ככל שנלוש אותו יותר, סליחה, ככל ש... כן, גם הלישה מכניסה אוויר. אחרי זה נדבר גם על הקטע של התפיחה, גם התפיחה גורמת לאוויר להיכנס פנימה. אבל כמובן שגם הלישה. לאחר כ-8 דקות אני מוסיף כפית אחת של מלח. מגביר קצת את המהירות. ונותן לבצק עוד כ-2 דקות, סך הכל 10 דקות לישה. אחר כ-10 דקות אני יוצא את הפעולה של המיקסר. אני רוצה להראות לכם את הגמישות של הבצק. תראו כמה שהוא גמיש. תסתכלו, אתם רואים איך הוא נמתח? אני שם קצת קמח על השיש. לא הרבה, ממש כמות קטנה, גם על הידיים. עכשיו אני אוריד אותו לכאן. א', מוריד את השר, מה שנשאר מהוו לשעה, וגם מוציא אותו מקערת המיקסר. צריך להיות דביק, אתם רואים, אבל הוא יוצא די בקלות. עכשיו אני טיפה נלש אותו. אני רוצה לתת לו צורה עגולה ויפה, על מנת שהוא יתפח גם בצורה אחידה. פשוט מכדרר אותו. אם זה דביק לכם מדי, פשוט תוסיפו קמח. עוד קצת קמח על הידיים, ועכשיו אפשר להחזיר אותו לקערה של המיקסר בעדינות. נכניס אותו בעדינות פנימה. אתם רואים? כאן בפנים. ועכשיו הבצק הזה תופח קצת יותר לאט מאשר בצק שמרים רגיל. אז אני מכסה את זה עם מגבת, שם במקום חמים, לא בתנור, אבל במקום כזה, אתם יודעים, חמים ונעים, ונותן לו לטפוח. הוא בערך מגדיל את הנפח שלו ב-70-80%, זה לא מכפיל את הנפח, אבל 70-80%, ואז אנחנו ניפגש. דבר שאני רוצה להגיד לכם, שאני לא עשיתי אותו פה, אבל אפשר לעשות אותו או עכשיו או יחד עם ההוספה של המלח. זו הוספה של כל מיני דברים. אם אתם רוצים נגיד להוסיף גרעינים, גרעיני חמניה, גרעיני דלת או אגוזים, 2 דקות לפני סיום הלישה אתם מוסיפים אותם, ואז הם מתערבבים טוב בבצק, ואתם לא מקבלים אותם רק באזור אחד של ה... בצק, אוקיי? אם בכל זאת שכחתם כמוני להוסיף את הגרעינים, אז אתם פשוט, לפני שאתם מכניסים אותו להתפחה, אתם מכינים לכם, שמים את הגרעינים. אני החלטתי לשים פה גרעיני חמניה, גרעיני דלעת וקימל, ופשוט מאוד אני קצת משטח את הבצק, מפזר.
ולש אותו ביחד איתם במשך דקה שתיים על מנת שהם יתפזרו בצורה שווה בבצק. תכף אני אראה לכם את זה. אז הנה אני פשוט מקפל, מקפל פנימה ולש. תראו כמה שהבצק נוח לעבודה, גמיש כבר עכשיו. גם בצורה הזאת אתם יכולים להכניס בו אוויר, וכמו שאמרתי לכם, ההכנסה הזאת של האוויר תגרום לזה שאחרי זה יהיו בו חורים, אם זאת השאיפה שלכם. יש כאלה שזה לא משנה להם, אבל כאמור ההכנסה הזאת של האוויר תורמת לעניין הזה. שוב אני אכדרר אותו. תעבדו כל הזמן עם קמח על הידיים, זה ידבק לכם פחות. וכאמור הוא נכנס להדפחה. שם מספר שעות. חסה עם הגבת ונתראה אחר כך. מה שאני רוצה עוד להראות לכם עכשיו, תכף, אתם זוכרים את המחמצת שממנה לקחתי והוספתי לה עוד קמח ומים? תראו איך כבר מתחילות להיווצר בבועות חדשות. זה אומר שיש עבודה של החיידקים, התססה, ושוב הריח, לא חלב אוויר, אבל יש ריח חמצמץ כזה שנוצר בתהליך של תסיסה, וזה ריח המצמץ בריא וככה זה צריך להיות. אז את המחמצת הזאת אני משאיר כאמור 4-5 שעות בחוץ, ואחרי שאני רואה שיש מספיק בועות כאלה אז אני יכול להכניס למקרר. עכשיו אם אתם לא משתמשים במחמצת, נגיד סתם שכחתם או לא בא לכם להשתמש לעשות לחם חדש, אז מה שאתם עושים אחת לשבוע פשוט מוציאים כוס וחצי מהמחמצת וזורקים אותה, או כמובן מכינים איתה לחם. אבל אם אתם לא מכינים לחם אתם פשוט צריכים כל הזמן לרענן את המחמצת הזאת על מנת שהיא תחזיק במשך שנים. אז אתם פשוט מוציאים כוס וחצי וזורקים אותו ומוסיפים כוס קמח ושלושת רבעי כוס מים, מערבבים, וככה המחמצת תזכה לאורך ימים. יש מחמצות שמחזיקות מעמד מאות בשנים ועדיין פעילות ועדיין משתמשים בהן. עוד דבר שאני רוצה להגיד לכם על המחמצת זה שאני הכנתי מקמח לבן, אבל אפשר להכין אותה גם מקמח שיפון וגם מקמח מלא, או להרבב ביניהם. כמובן שהמחמצת העיסה שלה תהיה יותר סמיכה, כי זה קמחים יותר סמיכים, והתוצאות יהיו גם שונות, גם בדרגת החמיצות, גם במחמצת עצמה היא פשוט תהיה פחות נוזלית, וגם בלחם עצמו שאתם מכינים. אני שוב הכנתי מקמח רגיל, אבל אפשר לשלב שם קמח שיפון וקמח מלא ולהשתגע ולהשתולל עם זה וכל פעם לעשות לחם אחר. את המחמצת, גם מחמצת, אתם יכולים לעשות לכם כמה סוגי מחמצות, נגיד להחזיק פה בו זמנית 2-3 סוגים של מחמצת, אחת נגיד של קמח רגיל, אחת שמשלבת קמח מלא עם קמח שיפון, אחת רק של קמח שיפון, וכל פעם לעשות, להשתמש במחמצת אחרת. תורה שלמה בקיצור. עם הניסיון, מה שאני רוצה לתת לכם זה את הכלים הבסיסיים, שלא תחששו מהעניין של אכלת לחם, ואתם תראו איזה לחם נפלא יוצא. אז פשוט תענו, גם אם אין בו חורים גדולים, יש בו חורים גדולים, פחות חמוץ, יותר חמוץ, אבל התוצאה היא מאוד מרשימה, וכל מי שיראה את הלחם שיצרתם
פשוט התלהב מאוד, וזה יראה כמו לחם של מאפייה מקצועית. הלחם עוד לא סיים לטפוח, אבל רציתי להראות לכם, אתם זוכרים שהוספתי ושהכנתי את המחמצת? אז הנה, תראו איך שזה נהיה אחרי בערך שלוש שעות, משהו כזה, שעתיים, לא, אין שלוש שעות, שעתיים, שעתיים וחצי. ועכשיו אני יכול להכניס את זה למקרר ולשמור את זה שם, תראו את הבועות, איך זה ממש יפה להסתכל על זה. כאמור, המחמצת הזאת כבר בת שבוע, אז לא צריך להכיל אותה יותר, אלא בעוד שבוע נוסף, אוקיי? ככה אתם מכילים מדי יום ביומו, כוס קמח, שלושת רבעי כוס מים, מערבבים לתוך המחמצת עם האצבע או עם כף עץ, שבוע ימים, אחרי שבוע ימים אפשר להשתמש, אחרי שהשתמשתם מאכילים שוב. אם אתם לא משתמשים, פשוט פעם בשבוע תוציאו חלק, נגיד כוס וחצי, ותוסיפו את הכמות שדיברנו עליה, כוס קמח, שלושת רבעי כוס מים. אוקיי, הבצק נפח, תראו. מה שאני עושה עכשיו, אני מפזר קצת קמח על המשטח, ממש לא הרבה. אני מוציא לו את הבצק. יוצא די בקלות. ועכשיו אני מעצב לי את ה... אני שם גם קצת קמח על הידיים. ואני מעצב לי את הכיכר לצורה הרצויה לי. עכשיו תראו, סתם הבאתי לפה כל מיני... שים את זה רגע בצד, כל מיני אפשרויות. אתם רואים כלי כמו תבלית English cake, אפשר לשים בסלסלה, לשים את המגבת. בכל מקרה, מה שאתם לא עושים, שמים את המגבת, שמים עליה קצת קמח ועליה את הבצק. אז בואו, אני בחרתי את הכלי הזה, אוקיי? אני שם עליו את המגבת, מגבת נקייה כמובן, מפזר על הקמח, נניח את זה רגע בצד. עכשיו אני אסדר לי את הכיכר בהתאם לכלי קיבול שבו בחרתי. זהו, ובעדינות אני מעביר את זה לכלי. ונותן ללחם לטפוח בערך עוד, שוב תלוי במזג אוויר, אבל בערך עוד 40 דקות, משהו כזה, 40-45 דקות בקיץ, זה מספיק. אפשר לחסות אותו אפילו עם המגבת עצמה, או עם עוד מגבת אם אתם רוצים. אוקיי, הלאה. עכשיו בזמן שהבצק תופח את התפיחה השנייה, מה שאני עושה, אני מדליק תנור ל-240 מעלות, לא על טורבו, על גריל עליון, גריל תחתון, ואני מכניס בתוכו תבנית, אבל שם אותה הפוכה. כלומר, אפשר להכניס אותה בשלב הזה גם רגילה. מה שאני רוצה להגיד לכם, שאני בעצם מחמם את התבנית, אוקיי? זה שלב אחד. כשהתנור כבר התחמם, אני מכניס גם לתוכו קערה עם מים רותחים, שם בתחתית,
זה על מנת ליצור סביבה רוויית עדים בשביל הלחם, מה שייצור לו קרום קשה כמו שאנחנו רוצים. אוקיי, עברה חצי שעה, הכיכר שלנו תפחה שוב. איך אנחנו יודעים שהבצק כבר מוכן? פשוט משקיע עם האצבע, הוא רואה שהבצק לא מיד חוזר למצב הקודם שלו. אתם רואים שזה נשאר שקוע. אני אראה לכם יותר מקרוב, אתם רואים את השקע? נשאר ככה. אם זה היה חוזר מיד, סימן שהייתי צריך לתת לו עוד תפיחה. אז זה מוכן. עכשיו אני מוציא מהתנור את התבנית. תבנית שחיממתי, אני מזכיר לכם. אני שם עליה נייר אפייה. ובעדינות אני מוציא את הלחם מהקערה על מנת לא להוציא ממנו את האוויר. אפילו אתם יודעים מה נעשה? נשאיר אותו בתוך הכלי על מנת שהוא לא ייזהר לנו לצדדים יותר על המידה. נניח אותו כאן. עכשיו אני מורח אותו במים. אפשר גם עם שפריצר אם יש לכם. אם אתם שמים אותו בכלי קיבול קצת יותר עמוק, יותר קל לשלוף אותו החוצה. זה נראה לי שהוא קצת איבד אוויר, אבל לא נורא. עכשיו, עם סכין, אני חורץ בו חריצים עמוקים. 3-4 חריצים עמוקים כאלה. אפשר לעשות את זה עם סכין חיתוך אם יש לכם, או עם סכין גילוח של פעם. אבל גם עם הסכין הזאת, אם היא מספיק חדה זה טוב. חריץ צריך להיות די עמוק. ודבר אחרון שאני עושה, רגע בואו נראה. ודבר אחרון שאני עושה, אני מפזר עוד קצת קמח מלמעלה. ועכשיו הוא ייכנס לתנור, לחום שחיממנו קודם של 240 מעלות. אל תשכחו שהתבנית חמה. אני לוקח אותו עכשיו לתנור. בואו נראה איפה התנור, הנה כאן. פותח את התנור, אתם זוכרים שיש לנו שם את ה... תבנית עם המים החמים, והוא נכנס ככה לתנור. קצת יורד את הטמפרטורה, לא נורא. הוא נכנס לרבע שעה. אוקיי? רבע שעה ככה על 240 מעלות. אוקיי, לאחר כרבע שעה אני עושה שוב מספר פעולות. פעם אחת אני מוריד את הטמפרטורה ל-220 מעלות. אני אנסה לעשות עוד משהו, זה לחלץ את הכיכר מהתבנית, כי אני רוצה שזה יפה לי יפה. הנה זה פה. אני ארים את הכיכר מהתבנית ואני אשחרר את התבנית לדרכה. אני חושב שהכיכר שיפה לי יפה גם מהצדדים. ואני אחזיר אותה לתנור. היא כבר קיבלה את הצורה שלה, כמו שאתם יכולים לראות.
ואני מוציא גם את המים מהתנור. אפשר טיפה להזליף שיהיו עוד קצת עדים על הקרקעית. זהו, חזרתי לתנור, ועכשיו על 220 מעלות עוד 25 דקות. עכשיו אחרי 20 דקות אני אראה לכם, אוקיי? אל תדאגו. אז 25 דקות על 220 מעלות, היה לנו רבע שעה על 240 מעלות, הוצאנו את הקערה עם המים החמים ושחררנו מהכלי. שוב, אם אתם שמים ישירות, במקרה שלי, למה הכנסתי בכל זאת לכלי, ראיתם, הוצאתי והחזרתי. ראיתי שהבצק פשוט נוזלי מדי, ואם הייתי משאיר את זה ככה, הייתי מקבל כיכר שטוחה. אוקיי? וכיוון שלא רציתי לקבל כיכר שטוחה, החלטתי להחזיר את זה לתוך הכלי. ואכן אתם רואים שאחרי רבע שעה הוא גם קיבל את העיצוב היפה שלו. יכולתי להוציא אותו מהכלי, ואתם תראו שאנחנו נקבל כיכר שחומה ויפה גם מהצדדים שלה. אוקיי? אז ניפגש עוד 20 דקות. אוקיי, נותרו 5 דקות לסיום האפייה. מה שאני עושה עכשיו, אני פותח מעט את דלת התנור. עד לרמה הזאת. ולמה אני פותח אותה לרמה הזאת? כעת אני לא צריך את העדים שנעלתי בפנים עם העדים של המים. אני רוצה שהם ייצאו החוצה, אני רוצה עכשיו לייבש את הלחם בזמן שנותר. לכן אני משאיר לחמש דקות עוד פתוח, על מנת שהעדים, כל העדים ייצאו החוצה, ואנחנו נתראה שוב עוד 5 דקות. זהו, לאחר כ-5 דקות, תהליך בא אל סופו, אני מכבה את התנור ומוציא את הלחם. תראו איזה לחם קיבלנו. הנה הוא כאן, תכף נשים אותו, עכשיו אני שם אותו על רשת. אפשר לחלץ אותו מהנייר אפייה. עוד כוחם, אבל הוא נחלץ בקלות, ועכשיו תוכלו להתבונן בו מקרוב. איפה הוא? כאן. הנה הלחם שלנו, תכף ניתן לכם עוד כמה זוויות. אז הנה הלחם שלנו, א', ניחוח מדהים בכל הבית. אז זה אתם תריחו רק כשאתם תכינו בעצמכם. כאמור, אני מקרר אותו עכשיו על הרשת לפחות למשך שעתיים, עד שהוא יצטנן לגמרי. איך אני יודע, דרך אגב, שהוא מוכן? מקיש על התחתית שלו, אתם שומעים את הרעש החלול הזה? זה הסימן שהוא מוכן. וכאמור, תן לו להתקרר, תראו את ה... קרום הקריספי הנוקשה שנוצר לנו כתוצאה מהטיפול הנכון, מהעדי מים שהכנסנו לתנור. וזהו, אחרי שעתיים אני בכל זאת אמשיך איתכם, על מנת שתראו איך הוא נפרס, לשמוע את הרעש של הפריסה שלו. זה פשוט כיף ומדהים. אז נתראה בעוד שעתיים. משהו שחשוב לציין, שבזכות החתכים האלה שעשינו, אתם רואים, החתך הזה לא היה מספיק עמוק, אבל בזכות החתכים האלה הלחם לא התבקע מהצדדים, כי מה שהלחם שואף לעשות ברגע שהוא בתנור זה לשחרר את החום ואת הלחץ. אז ברגע שיש לו את החתכים האלה, מהחתכים האלה הוא משחרר את החום. אם לא היו החתכים, הוא היה מתבקע מתפוצץ בצדדים. אוקיי? אוקיי, הלחם מתקרר, ועכשיו אנחנו יכולים לפרוס אותו. שימו לב לקולות שהוא משמיע. טובה אם הייתה לי מכונת פריסה כזאת. תראו, קיבלנו לחם עם חורים, לחם לבן עם חורים. חורים אמנם לא גדולים דיים,
הייתי רוצה יותר גדולים מאלה, אבל עוד היד נטויה, איך אומרים. אז זהו, זה הלחם שלנו, לחם מחמצת. תודה רבה לכם על הצפייה, אני מקווה שהייתה לכם סבלנות, ושתהיה לכם סבלנות להכין, כי הטעם של הלחם הזה פשוט נפלא. ותעקבו פשוט אחרי כל הצעדים שעשיתי, ותוכלו להכין אחד כזה ויותר מזה עם הניסיון שלכם. ואם יש לכם כמובן שאלות ולא הבנתם הכל, אתם מוזמנים לשאול. אז תודה רבה לכם ולהתראות. ועוד פרט קטן, אם אתם לא מתכוונים להשתמש במיידי, ממש במיידי בשעות הקרובות בלחם, כדאי לפרוס אותו לפרוסות, להכניס לסקית ניילון ולשמור בהקפאה, וכל פעם שאתם רוצים להפשיר לכם פרוסה, שתיים, רצוי בטמפרטורת החדר, למרות שזה יוצא טוב גם במיקרו, המיקרו לא גורע ממנו. זהו, זה היה חשוב לי גם להגיד לכם. יאללה, ביי.